מה הכי מלחיץ אנשים בהתנהלות הכלכלית שלהם? זה מורכב. העניין של התנהלות פיננסית מעבר לראש, כסף תמיד נתפס כמשהו לוגי. בהתנהלות פיננסית ספציפית למשפחה, ילדים, זוגות וכל התחום הזה, הוא יושב גם הרבה על רגש. אנשים מפחדים מהעתיד, הם רוצים לחסוך, הם רוצים להתקדם בחיים, ויש להם הרבה מאוד אמונות כאלה שאומרות אני לא יכול לחסוך, שמאשימות את יוקר המחיה, אני עובד קשה, מגיע לי ליהנות מהכסף, והכל נכון. השאלה היא בסוף, איך זה משפיע על חשבון הבנק שלי? איך זה משפיע על המטרות הכלכליות שלי? איך זה משפיע על היעדים שלי? איך בעצם, למרות האמונות, אני רוצה להתקדם. איך שאני רואה את הדברים שהכי נכון לעשות אותם, זה הליך שהוא לא רק כלכלי, הוא לא רק מספרים, אלא הוא מתחיל מאימון, הוא מתחיל משינוי תודעה, משינוי הסתכלות על כסף. ברגע שאתה מסתכל על כסף בצורה שונה, אתה יודע גם לנהל אותו בצורה שונה. ואני אומר לנהל את הכסף, ושים לב לא שהכסף ינהל אותך.